הלן ג'מאה, מה שלומכם? פתחו את שדה התעופה, מטוסים טסים, איזה פולניה אחת יושבת ליד מוסלמית בפרסט קלאס, יושבים ככה, מסתריחים להם בכיף, עוברת לדיילת, שואלת את הפולניה ואת המוסלמית, רוצו לשתות שמפניה? הפולניה אומרת, כן בבקשה, ולוקחת לה את הכוס גדולה מלאה שמפניה, פונה למוסלמית ואומרת לה, ואת? אומרת לה מוסלמית בעצבים, אני מעדיפה שעשר גברים יחטפו אותי ויאנסו אותי, העיקר אני לא אשתה אלכוהול. הפולניה המומה מסתכלת על המוסלמית, מסתכלת על הדיילת, מחזירה לה את השמפניה, אומרת לה, תדעי לך, אני לא ידעתי שאפשר לבחור, גם אני מעדיפה שיחטפו ויאנסו אותי.